טוב, בואו איתי לעשות תרגיל חדש. למי שזוכר, אנחנו היום התחלנו לשחק בזה ולא רציתי שזה יימאס לי, אז התחלתי לשחק בזה מלא. זה התרגיל, אנחנו קופצים מפה, עושים ככה. אתם רואים פה את הקבוצה הזאת, צריך ללחוץ איפה שיש את השאלה למטה. אנחנו עכשיו רוצים לעשות את זה מלא פעמים ונצליח. אני אקרב אותי יותר לשם. אני מרגיש את זה עכשיו. אני מרגיש את זה עכשיו. לא! עכשיו אני מאוד מרגיש את זה, אני מרגיש את זה בכל הגוף שלי. ואם עכשיו אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה. אני מרגיש את זה. אני לא מרגיש את זה. ראיתם? אנחנו עוד שני הצלחנו. וכמו שאתם רואים חברים, אנחנו עכשיו על 30 מנויים, אני זוכר כמה, ותעזרו לי בבקשה להגיע ל-50. אם לא, החלום שלי עד תחילת השנה 2026. אני רוצה להגיע ל-50 עד סוף השנה. בבקשה. חברים, להחשיב את זה. הצלחנו.